רבקה שואלת אותנו, היא שדכנית בהתנדבות, האם מותר לה לעיין במחברת שידוכים בשבת? את יודעת, רבקה, קודם כל, את תבורכי, כי את עושה מצווה גדולה. את עוסקת בדבר שהוא משמעותי מאוד, רצון הקדוש ברוך הוא. התורה קובעת שהקדוש ברוך הוא מלכתחילה, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ולכן הקדוש ברוך הוא מדגיש לנו בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברא אותם, כך צריך להיות. הנביא קובע לא תוהו ברעה, לשבת יצרה, ובהחלט להקים בית דבר גדול וטוב, ואולי זו גם ההזדמנות שלנו לומר לכל הרווקים, רווקות, פנויים, פנויות, חבר'ה בבקשה, אל תחפשו את האביר על הסוס הלבן, אלא תשמחו ותראו את המעלות שיש בבין בת הזוג שנראה לכם, תבחנו את הדברים האמיתיים ותתעלמו מדברים קטנים, כי באמת על זה להתעכב זה לא מוצדק. המציאות היא שאנחנו רואים בתים שרב המשותף בין בני הזוג, למרות שלא לגמרי זהים אחד לשני, והלוואי ולכולם אנחנו נראה את השמחה ואת האושר והאהבה שיש בין בני הזוג. לפעמים משלימים כאלה. אחד את השני. בדיוק כך. אז לכן, לא לחפש רק. רבקה, את עושה דבר שהוא מצווה גדולה, והמצווה הזאת גם בשבת, גם בזמירות שבת. אנחנו מציינים שאחד הדברים שאנחנו מתירים לעשות, חפציך אסורים, וגם לחשוב חשבונות זה אסור, הרהורים בחפציך מותרים, ולשדך הבנות. וכבר אמרו המפרשים, גם לשדך הבנים זה בסדר, רק מה, למה כתוב הבנות? כי זה בחרוז מסתדר יותר טוב.